שמי יוסי כחלון, אני המנכ״ל של זוהרה, יש לנו שני סניפים בקריית מלאכי, קריית גת, אנחנו מתעסקים בקוסמטיקה ולייזר. שבוע שעבר היינו על סכום יחסית מדאיג למה שאנחנו רגילים להיות אצלו. לא יודע באיזה השפעה, מה קרה, מה היה בדיוק, אבל היינו במקום שאנחנו לא צריכים להיות. ואז זה היה 5 ימים לפני סוף חודש, ואז מיטל, שוגעת, הכניסה לנו טוב טוב, אבל בצורה אלגנטית. תחרות בין כל הבנות, מי מוכרת, כמה מוכרת, מה הפרס, מה המתנה, טיק טק לא יותר מדי. דבר, אתה יודע, אורח לרגע, רואה פה כל פגע, זה מה שהיא, זה, היא קלטה איזשהו משהו, טק, טיפלה בו בשנייה. אנחנו עשינו ב5 ימים האלה 100,000 שקל. וואו. הגדלנו את ההכנסות ב5 ימים. שזה יחסית לעסק כמו שלנו, זה מטורף ב5 ימים לגדול ב100,000 שקל, וזה כל הכבוד לה. מדהים. חבל על הזמן. וזה הכל אנרגיות, והיא הכניסה את האנרגיות האלה מחדש לעסק. זה מה שאני מחפש בחברה של ליווי, וזה מה שכיף לראות שקורה איתכם ישר מההתחלה. האמת היא, התחלנו, פעם ראשונה נפגשתי איתך בדצמבר, נראה לי דצמבר, תחילת ינואר, ואז לקח 2-3 חודשים לכתוב תוכנית מסודרת, הבאתם לנו איזה כמה כרכים כאלה יפים, זה נראה מביל בהתחלה, אבל זה השינויים, שכנראה השינויים הגדולים, אני רואה אותם ישר בהתחלה, כנראה זה טק, יעני, שינוי הכי קטן שנראה לי משהו דרסטי, פתאום פותח, ואני חושב אם זה ככה בהתחלה, אז פנינו לאן. תראה, אני לקחתי הרבה ייעוצים עסקיים. אני 11 שנה עובד, לא הלכתי ללמוד מנהל עסקים. ואף פעם לא הייתי ב... סתניתי את כל הסטטיסטיקות ואת כל הטבלאות, אקסלים ודברים כאלה, וכל פעם חברה ליוותה אותי 30 שנה, וכל פעם הרגשתי שזה לא זה כל. עד שנפגשתי איתכם. עכשיו, אני לא אומר את זה בגלל שאני באמת... אני לא מנסה למכור פה שום דבר. זה גם עם אנשים שאחר כך דיברתי, שנפגשתי פה בנטוורקינג, פגשתי במקרה בן אדם שאני מכיר, שאתם מלווים אותו, והוא אמר לי שבדיוק באותה סיטואציה כמו שלי, שהוא לקח הרבה חברות ליווי, ואין עליכם. אז אנחנו אמנם רק בתחילת הדרך, ואני מכאן מקווה רק לעלות, אבל זה מריח טוב. אל תתלבט, זה לא הוצאה, זה הכנסה. אתה שם את זה כהוצאה, זה נראה לך... איזשהו סכום שוואי, רגע בוא נחשוב פעמיים, אבל בסופו של דבר אתה תקבל את זה פי כמה, אז כאילו אין מה להתלבט, היית מתלבט. הרי אם אתה קונה איזשהו מוצר לעסק שלך, כדי להגדיל את הרווח, אז זה חלק מהמוצרים שיגדיל לך בסופו של דבר את הרווח. שבהצלחה.